ברוכים הבאים לים המלח. היום אני הולך לצניחה חופשית, פעם ראשונה שלי, תאמין שקצת מתרגש. זה נראה נחמד, אנשים פה מסיים השנייה לצניחה ואנחנו הבאים בתור. 11,000 רגל, יש איזה מספיק גבוה. נעביר פה את הלילה ליד מצדה, מחר הוא נטפס את המצדה הזה פה ממול. הולך להיות מטורף. יאללה, יהיה בסדר. אחד הדברים הכי טובים שעשיתי בחיים שלי, אין ספק שאני אעשה זה שוב ואולי אפילו סתירה מי יודע. עכשיו הגענו עין בוקק, עשינו פה איזה טבילה קצת במים, מפה אנחנו הולכים להעביר את הלילה באיזה חניון ליד מצדה, מחר בוקר מפסים את זה גם בזריחה, נראה לי שהכיף רק התחיל. חיים אחי. שתגע. חיים יח. וואי קרה. איזה כיף, התמקמנו. ברוך. יכול להגיד על היום הזה אחי. איזה כיף היה. וואלה, מטורף. אחר בבוקר תפסים את מצדה. מזריחה. איזה מטורף. איזה כיף אחי. בוקר טוב, איזה כיף לפתוח ככה את הבוקר. תפיסת כושר, פעם שלישית שאני מטפס את מצדה, פעם אחת זה היה מצבה, פעם שנייה זה היה בשביל ישראל עם תיק כבד על הגב. היום זה כולה פחל קפה, זה יותר קל, אבל עכשיו זה טרסטי בשביל להספיק לזריחה, ואין ספק שככה צריך לפתוח את הבוקר. הרגע הזה, איזה כיף, איזה נוף, איזה כיף לקום מוקדם ולראות את הנוף הזה. את האמת שזו אחלה סגירת מעגל, כי הייתי פה בשביל ישראל וכשעליתי פשוט לא רואה כלום, ועכשיו זאת חוויה מתקנת. חזרתי מהנסיעה, כביש 90, 3 שעות, היה קצת מעייף. אני אומר לסיכום שהצניחה הייתה מדהימה בשבילי, וכל פעם שאני מגיע לים המלח יש לי איזו הרגשה של חופש שאי אפשר לתאר. היה הדבר שלו יאיר ברלין, נתראה שם, יאללה ביי.